שהוא סגר, החליט לסגור את הבית המחוי שעוזר פה לאלפי... זה דבר לא יפה. זה בכלל לא, לא מקובל. אם יש אפשר להגיד לו בפנים, אני אגיד לו, אתה לא תחתיק יותר מכיוונה אחד, אם אתה תצליח ככה בצורה כזאת. ואחר כך התפסד לאט לאט, אתה יודע, עכשיו זה, איך אומרים, קצה החוט, קצה החבל. אחר כך זה ימשיך, אני לא יודע לאן זה יגיע. אבל ככה, אם הוא ימשיך, הוא לא יחזיק מעמד הזה. אם הוא סגר כי זה מהווה סכנה לשלום המבנה, כן, מילא, אבל שידאג להביא מקום מוסדר וזה, אבל באופן שרירותי לקחת בלי להודיע, זה לא דבר טוב. אני חושב שזה יפגע בהרבה אנשים וזה חמור מאוד. אין היום עיר שאין בה בית המחוי. אני בא מחדרה, יש שם בית המחוי במרכז, עולה שם ארוחה. 4.5 שקלים ארוחה מלאה לבן אדם? כן. מקום כמו קצרין צריך להיות בית המחוי. אין פה ויכוח. אתה יכול לבוא פה בבוקר לראות פה אנשים יושבים מבוגרים שאין להם מה לאכול. פוסחים לנו לבתים בשביל לבוא לבקש. בהחלט. זה מעשה חמור מאוד, זה דבר שלא יאומן. אני לא יודע מי הכוח הזה שנתן פה שיסגרו את זה. יש פה תושבים, התושבים האלה צריכים להתעורר. האנשים האלו היו במצב שלא לא צריכים לבקש את העזרה. אבל אם ראש המועצה או מועצה החליטה לסגור דבר כזה, שבבקשה, תספקו הם את המזון. צודק. תספקו אתם את המזון. אבל אנשים, הנה, סתכל, תסתכל על אנשים האלו. אני רואה פה את הפעילים של עמותת יד עזר לחבר, שהם באו בכל זאת לחלק פה חבילות מזון. בוודאי. מה אתה חושב על זה שהם עושים את זה? תשמע, זה יפה מאוד שהם מחלקים, כי אנשים זקוקים לזה. זה לא שהם עושים איזה הפגנה לזה. זה אנשים זקוקים לאוכל. אנחנו, אני גם מתנדב פה הרבה שנים מתנדב. אנחנו באמת מחלקים, כל אחד מחלקים לאנשים אוכל, מצרכי מזון. הלוואי שקצין הייתה מבוססת ולא צריכים לחלק. אבל אנשים זקוקים לאוכל, זקוקים לזה. זה בשבילם ממש לקום בבוקר. הנה, אולי אני אראה לך בן אדם שבא עם עגלה ואין לו מה לאכול כל היום. אז הדבר הזה נותן להם אוכל ולחיות, לגמור את היום. עושים את זה באופן שרירותי, אז ברור שזה מעורר, אתה יודע, גם אמפתיה וגם כעס. גם כעס כלפי מי שעושה את המעשים האלה. תשמע, מטילים עלינו גזרות. זה לא שהמצב נהיה פה יותר טוב. גם ככה וגם ככה, המצב פה על הפנים. אין פה תעסוקה, וכל בעלי החנויות, אני עבדתי פה שנה, בבית קברות הייתה יותר תנועה ממה שהייתה פה, צר לי שאני בכלל משווה, אבל אין פה שום דבר, הפרנסה קשה, חיים פה קשים. שיש, זה לא בסדר, לא צריכים לסגור דברים כאלה, אולי להפך, לעזור. זה ממש לא הוגן, למה צריך לעשות כזה דבר, אני לא מבינה, בכלל מה המניע, למה? אני לא מבינה שהוא חדש, נכון? בקושי אני לא מכירה אותו אפילו. אני יודעת, רוסי. איך זה שהוא עוד לא הגיע, במקום לעזור לתושבים, אתה לא מכיר, ולעשות משהו שיועיל, אתה כבר הולך הפוך על הפוך? עם אלה שאין להם מה לאכול, ולי לפעמים אין, אני חד הורית. הבן שלי ברח מארץ, רק בגלל זה, שאין פה כסף מספיק בשבילו לעבוד. נסע עד אמריקה, אני לא יודעת מה המצב שם, אבל הוא אומר, אוכלים. זה דבר שזה מגעיל, כי ברוך חזר פה להרבה אנשים, להרבה נזקקים, והוא עדיין עוזר. הרבה לא היה להם אוכל בבית, והוא היה מבשל ומביא להם אוכל מהבית שלו. והיה עוזר לילדים שלא היה להם לבית ספר כריכים, והיה מכין להם בבוקר והיה נותן להם כריכים. זה מגעיל, זה גועל נפש, בושה לקצרין, פשוט מאוד בושה לראש המועצה. זה ראש המועצה שבחרנו. אני רואה שברוך, אני רואה שהוא עומד פה לידך, נכון? ברוך סבק עדיין ממשיך לחלק חבילות מזון פה ברחוב, מה את אומרת על זה? הוא ימשיך לחלק, ואני יודעת שהוא לא ישאיר אנשים בלי אוכל בבית. אני יודעת שברוך תומך וברוך יעזור לכל מי שצריך ולכל מי שזקוק. והוא הבן אדם היחיד שאפשר לגשת אליו, והוא עוזר והוא נותן, וזה ממש בושה לראש המועצה בקצרין, הוא צריך להתבייש.